אתה מסתכל על חברות ההסעה, מה אתה רואה, ואני אומר לכם שמה שאני רואה זה עמוד השדרה של התחבורה והכלכלה במדינת ישראל. ענף שעבר כל משבר אפשרי, כל מה שאפשר לדמיין. אי אפשר ללמוד את זה בשום בית ספר, את מה שקראנו בשש שנים האחרונות. והמשכנו קדימה, אני בטוח שגם עכשיו נמשיך, וחברות ההסעה שעומדות ביחד, שלובי זרועות, אף אחד במדינה לא אוכל להתעלם מהם. להפגנת הכוח שעשינו בכנסת, וכל החיבוק הזה, והגיבוש הזה שהראינו, שאנחנו באים ביד אחת, היכולת לנצח היא הרבה יותר, מה שנקרא, מוכחת, כי עוד פעם אני מחזיר אתכם לאותה משפט, בואו נהיה ביחד, נתארגן כדי שנלחם באותם בעיות שאנחנו, לצערי, הן לא נגמרות.